סליחה? השאלה היא, יש עניין, כאילו, יש כאלה שיש כאלה מרתיעת את זה. לא להתפלל בכלל, אבל לסכן. לא. על הפרנסה. יש עניין, אני חייבים להתפלל וגם לעשות השתדלות, כי אחרת אנחנו נמצא מדעתנו. אז זה, זאת אומרת, אנחנו אומרים, יש מדרגה, זה כמו שהיו צדיקים, שלכל לא היו פועלים שום דבר, זו מדרגה מאוד גבוהה, אנחנו לא חזים שם, לכן אנחנו חייבים לעשות. העבודה באמת צריכה להיות לפי מדרגת הלב של האדם, לא לפי מדרגת השכל, זה הרבה בלבול יש בדבר הזה. אדם יודע אמת מסוימת, והיא אמת, אבל אתה לא חז שם, אתה לא יכול לחיות ולפעול לפי האמת הזאת. זה שנים אמר לי איזה יהודי שהיה לומד בכולל איפה שלמדתי בבני ברק, אז מה שאומר את זה בשם הרב מבריסק, למה צריך לעשות השתדלות בפרנסה? וכתוב, מזונותם של אדם קצובים מראש השנה הזו, למה צריך לעשות השתדלות? אז הוא אומר בשם הרב מבריסק, זה בשביל העצבים. באמת זה מונח בזה יסוד מאוד גדול, זה נאמר בחיוך, אבל זה נאמר יש יסוד מאוד גדול. יש מדרגת מה שאדם יודע במוחו, ויש מה שאדם, מדרגת הלב. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאין עוד מלבדו. בורא עולם, מקיף כל עמי, סובב כל עמי, מעולה כל עלמין. כל שכן שאנחנו עומדים בתפילת 18. כשאדם עומד בתוך תפילתך ובעולם העצירות, כתוב בסידור, בעולם העצירות מכוון, וברוך אתה השם אלוקי אברהם, אנחנו כבר נמצאים בבנק, בכל מיני... איך זה יכול להיות? בשכל אנחנו יודעים שאנחנו בעולם האצילות מדברים עם הקדוש ברוך הוא, יש לנו כזה חוצפה לחשוב עכשיו על זה, על השטויות של העולם הזה. והרבה פעמים אדם נכנס לו עוד בכלל שטויות, אשתו אמרה לו איזה דבר מרגיז, הוא חושב עכשיו על אשתו, הוא מתרגז על אשתו באלוקי אברהם. איך זה יכול להיות אתה בעולם האצילות ואתה מרגיש וחושב הבלים של העולם הזה? זה המוח ולב. ואנחנו... באמת תמיד צריך לראות מה, איפה המדרגה של הלב שלנו בכל הדברים האלה. ואחד הבירורים והטעויות של האדם זה שהוא לא עושה, אין לו בירור אמיתי. זה חלק מהדרך של התשובה לברר את זה. מה? אז מה אתה שואל? שחייב להיות החיסרון כדי לעבוד? חייב להרגיש חיסרון. אנחנו יעשה הגיעה של ביטוי, קבלה באהבה. נכון. אני אומר, יש מציאות שאדם עכשיו הוא מרגיש חיסרון, ואולי רוצים ממני תפילה, אני לא יודע איזה מדרגה אני, מדרגה שאני יכול לקבל באהבה את החיסרון. אנחנו נאמין. אני מסכים, אני מסכים איתך. תלוי במצב... אני מסכים, יש לפעמים שאדם צריך גם עם החיסרון ללכת בביטול שלם, לפעמים להתפלל, לפעמים... תלוי. הסימן שהוא לא יכול לזבול את הביטול. זאת אומרת, הוא נסה, הוא לא יכול לזבול את זה, הוא מרגיש צער מאוד... כן, וזה מובן. לא, זה מובן, כן, זה לא... כן, כן. זה סימן אולי אצלו שנסה השתדלות להתפלל. וזה מה שאמר הרב מבריסק, שהשתדלות זה הרבה של העצבים. זה העצבים. זה נקודה באמת מאוד מאוד חשובה הלכה למעשה, ללמוד לזהות ולעבוד נכון על מדרגת הלב. זה הרבה פעמים מתבלבלים מזה, זה ידוע כמעט כל הטעות התמיד של כל הבעלי, זה כולם אצל הבעלי תשובה ולא רק אצל הבעלי תשובה, ובוא נגיד אצל הבעלי תשובה זה יותר ניכר הדבר הזה, קיבלו אור גדול, הבינו דברים גדולים, ואז באמת לא, זה בלי ידיעתם. הם לא יודעים שהם לא אוחזים במקום הזה. לוקח שנים עד שלומדים להכיר, כן, עדיין יש לי כעס ועדיין יש לי גאווה, וזה בסדר שיש לי כעס וגאווה, כי עד רבה, זה מה ששם רוצה ממני, את העבודה במקום הזה. אבל אנחנו רואים, זה חלק מה שרבנו אמר, יש תשובה ויש תשובה על תשובה. התשובה על תשובה זה להבין את מדרגת הלב, ולפעול מתוך מדרגת הלב. למה להגיע
כדורים, בסדר. לא, לא כדורים. כדורים, פה. לא, לא. יש בפרשת, פרי הארץ ממש שואל את מה שאתה אומר, פרשת משפטים. אומר שהגר בא ואמר לי, אלה, למדני את כל התורה על רגל אחת, אז הוא אמר שהגר הזה היה מאוד חכם, והוא הבין שהוא הולך לעבור עליו אין סוף עליות וירידות והתרסקויות, הוא אמר, למדני את כל התורה על רגל אחת, תן לי את רגל, זה נקרא עצה, ככה פרי הארץ אומר, רגל זה נקרא עצה, הוא אמר, למד אותי עצה אחת שאני אחזיק את כל התורה, בלי נפילות. זה מה ש... ככה מתחיל פרי הארץ, פרשת משפטים. אז הוא אמר לו, אז שם זה מאוד מעניין, יש בזה כמה מהלכים בזה. מה לפי פרי הארץ, מה אומר לו הלל? מה ששנו עליך, אתה שן לחברך. מה זה קשור למה שהוא אמר? אתה יכול להגיד בן אדם לחברו בפשטות, נכון? בפשטות זה בן אדם לחברו. אבל פרי הארץ אומר שם, זה מהלך מאוד מעניין, אומר, איך אתה היית גוי, נכון? התעוררת לקדושה. מאיפה אתה חושב שהתעוררת לקדושה? מאיפה התעוררת לקדושה? אמר, היה איזה יהודי שעבר נפילות והתחזק באמונה בנפילות שלו, וההתחזקות באמונה בנפילות שלו, מזה אתה קיבלת התעוררות של תשובה להתגייר. אז עכשיו שאתה התגיירת, אתה לא רוצה, אתה אומר, ואהבת לערכה כמוך, קבל על עצמך את הנפילות, להוריד לשמות אחרות. ככה פרי הארץ מתרץ. אם אני לא תואב את זה בשם המגיד ממזריץ' את התיאורות הזה. אבל זה יסוד ידוע, למרות שהשאלה שלך כן נכונה וגם צריך כן לענות עליה. כן צריך לענות עליה. אבל גם צריך לדעת שגם צריך לקבל. אנחנו צריכים לקבל את זה שזה חלק מההנהגה, הדבר הזה. אבל שם הפרי הארץ מוסיף עוד דבר. הוא אומר שעיקר העיקרים, כמה הלשון שיש שם, שידע האדם שאין בכוחו לעשות שום תנועה ולא לחזור בתשובה ולא לרצות את הקדוש ברוך הוא, בלתי רוח השם דיברה בו. שזה הכל סייעתא דשמיא. אז שם הפרי הארץ, כל המהלך של הפרי הארץ זה להסביר שעיקר הנפילה זה להשיג בעצם את הסייעתא דשמיא. ולהשיג את עשיית הדשמיה זה בעצם להשיג את הפנימיות של ההנהגה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.